עיריית תל אביב החליטה להוציא 1,200 חניכים מרחבי תל אביב, מ-24 בתי ספר, דרום, צפון, מרכז ויפו, למחנה של 10 ימים על חופי הים ביפו. מחנה מנהיגות הוא פרויקט במסגרתו החניכים ישנים במקום ועושים את כל הפעילויות בתוך מתחם המחנה. יש ווטר טאג, פעילויות ימיות, קייקים, סאפים, בריכה, מאסטר שף, מחנאות ועוד. האווירה פה שמחה. חוויות מטורפות שאי אפשר למצוא בשום מקום אחר. הרעיון למחנה מנהיגות קיץ נולד בתקופת הקורונה. הסתכלנו על הנוער ואמרנו הם מבודדים חברתית, וכשהתחלנו לצאת מהקורונה חשבנו, אוקיי, אז מה יעזור להם? מה יעזור להם לחזור לאינטראקציה חברתית, לעבודה עם עצמם, לפתוח אותם אל הסביבה ולהוציא אותם מהבתים? הגעתי פה למחנה עם הרבה מאוד לחץ של אם אני אצליח להתחבר עם ילדים, כי אני לא הכרתי אף ילדים במסגרת שונה מבית ספר כבר שנתיים. בהתחלה קצת נלחצתי בגלל ש... זה 10 ימים בלי לדבר עם ההורים. גם המרחק מהטלפון, אבל בסוף הכל לטובה. אני שמה לב לדברים הרבה יותר, שאני לא עם הטלפון. זה לא עובר במוח שלך מה כתבו לי הודעה עכשיו. זה לא בלקסיקון, המילה הזאת, טלפון. בהכרתי המון אנשים חדשים. החוויה הכי גדולה שלי פה זה שאני אשכרה הצלחתי להכיר אנשים ולהתחבר לאנשים, שלא ציפיתי שזה יקרה. לא רק זה, גם הכרתי אנשים כאילו חדשים שעכשיו הם כמו חברים שלי שאני מכיר אותם שנים. אין מצב שאתה תרגיש בחוץ, לא יהיה מצב כזה. תעשה לי את החופש. המחנה הוא מוצר יקר, ואנחנו רצינו לאפשר לכל ילד וילדה בעיר, בוגרי שכבה ח' שרוצים לצאת למחנה. לכן העירייה לקחה על עצמה לסבסד באופן עמוק את המחנה, באופן ששווה לכל כיס ולכל משפחה. מנהיגות, אני חושב שאנחנו מנהיגים בגלל שאנחנו נותנים לנו להיות פה מנהיגים ולבטא את עצמנו, כי בעצם זה מחנה מנהיגות. לכל אחד יש הזדמנות להיות מנהיג ולהנהיג את הקבוצה שלו. הרבה ביטחון אתה מקבל פה, המון. אנחנו עושים כמעט הכל עם מורליים. זה למה הקול שלי נשמע ככה? בגלל שאתמול אנחנו צעקנו כמו מטורפים, אנחנו ניצחנו את השבט שלנו ביאליק. כיף חיים זה. שרים ורוקדים וצועקים. זה הפעם הראשונה שלי במשהו כזה, במחנה קיץ כזה. היה לי התלבטות אם לבוא לפה או לא, ואני מאושרת בטירוף שבחרתי כן לבוא לפה בסוף. אני למדתי על עצמי שאני צריך לא לפחד, לתת מעצמי את כל מה שאני יכול. זה פשוט מטורף, בחיים שלי לא חוויתי משהו כזה כיף עם כל החברים. אני יותר אמיצה, אני פחות מפחדת לעשות דברים שאני רוצה. אני מזמין את כולם לבוא, באמת מאוד מאוד כיף פה. פשוט אתה יוצא מפה בהרגשה שאתה פשוט כאילו אי אפשר לתאר אותה, אתה יוצא מפה מנהיג.